היי, אני נטע מגן, מנהלת מינהל קהילתי בית הכרם. ואני עמית בן עטר, אולפני ביט בירושלים. לכבוד יום ירושלים, אנחנו רוצים לצלם קליפ שכונתי לשיר אני עומד על החומה, שבטח כולכם מכירים אותו. את השיר הזה נצלם גם בשכונה וגם באולפן. איך נעשה את זה? או, זה מגניב. כדי לצלם את הסרטון בבית נצטרך שני מכשירים סלולריים. במכשיר הראשון אנחנו נחבר אוזניות ותשמעו משם את המוזיקה שנשלח לכם. במכשיר השני תצלמו את עצמכם ואנחנו בעצם נקבל סרט שבו יש את הצילום שלכם ואת השירה שלכם, אבל בלי המוזיקה שאתם שומעים רק באוזניות. את הסרטונים יש לשלוח לכתובת שמופיעה ממש פה בתחתית העמוד עד יום ראשון 17 למאי בלילה. בנוסף לזה, אנחנו רוצים גם לצלם פה באולפן, אבל מכיוון שאי אפשר להתכנס, אנחנו צריכים רק 10 זמרים טובים מהשכונה. בכל הגילאים, מכל האזורים, בלי הבדלי דת, גזע ומין, שישלחו אליי וואטסאפ לטלפון שלי, למספר טלפון 050-7-316-451, ויכתבו שהם יודעים לשיר. את הראשונים נזמין לשיר איתנו פה באולפן. חבר'ה, שלחו לנו סרטים, אנחנו רוצים לראות את כולכם. יהיה כיף גדול, יאללה לצלם. יהיה כיף.